חבר'ה, ככה, אהלן, אתם נמצאים במסעדת טוק טוק. יש פה תחרות סושי אוורירית שהחוקים שלה זה לאכול וסאבי ואחרי זה לשתות צ'ייסר. מי שנשאר אחרון עומד זוכה בכרטיס טיסה שבסוף התחרות הוא ידע לאן הוא טס. חבר'ה, תכוננו, מכה ראשונה, וסאבי, אתם גומרים צ'ייסר, את הצ'ייסר. תנו גז. תנו גז. מה, באחד, במכה, זה ההתחלה רק. יאללה, במכה אחת. שנהיה מוכנים באחת. יוסי כבר גמרת? חבר'ה, הבחור לא מתבלבל. לא ככה, לא ככה, אחד במכה. ברור, גם את, קחי הכל. בלונדה, את לא יכולה לפרוש בשנייה ראשונה. אנחנו עוברים לחתיכה יותר גדולה עכשיו. אני לא יכולה, אני פורשת. פיל פקטור ישראל. מה זה? זה לשלושה אנשים. מה פתאום? אני רואה לבדוק לי עוד יאללה, חבר'ה, טק-טו. מה זה? יאללה, טק-טו, קח אחד, אל תיקח את שלי. תראה את יוסי, יוסי כבר בלם. סע. וואו! תימניה. יוסי, אתה לא מדיס לך בכלל, לא? הייתי בטוח שזה יותר חזק. כן? אנחנו עוברים לחתיכות קצת יותר גדולות עכשיו. גז. הייטק, תביא. יוסי, אתה נותן כבוד לכל ה... נעשה את זה בשתי נגלות. זה היה חזק? עומר. חבר'ה, תאכלו את זה במכה, לא ב... לא נכנס בפיזיקה, מה זה? ירדן, את לא רוצה להצטרף, ירדן? אתה לא אדום בכלל. מטוס! וואי. רגע, עומר, אתה פרשת? איפה הגנוב? אני לא יודע איפה אני. חביבי, אסור לך לתת פה לענף המקצועני. איזה אקסטרים. יוסי, תראה לו, יוסי. זה מה זה הדבר הזה? כדור טניס. כדור פינג פונג. הוא לועס, הוא מכניס את הטעמים. יום. אני גם צריך בצד הזה. מה הסושי שלך? ודרסת אותו לגמרי. יואו. מה, הורדת את זה? סופרים 3, 2, 1, הוא נותן. 3, 2, 1. אתה חייב לנצח. תחשוב על הכרטיס טיסה. תחשוב על הכרטיס טיסה. יואו. גיא, תראי את הניידת. חבר'ה, זה לא מצחיק, חבר'ה. עשינו מסאז'. לי, תעשי לו מסאז' אחורי. תעשי לו מסאז' אחורי. שהילד לא יתהפך. יש לו 90% הוא עשה בערב. למה? חבר'ה, תראו איך הוא אוכל. לא, הוא אוהב.
הוא אוהב להתעלל בעצמו. יוסי תפלא. ללעוס את זה, זה מה שהורג אותך. זה היה כל הפואנטה, לבלוע את זה לא מזיז לו בכלל, אתה נורמלי? הוא לא זז. אם הוא נקי, הוא מגיע עליך. הוא לא זז. הולך להתפוצץ. אה? אני לא מנקה את זה אחרת. הוא מנקה את זה, הוא מנקה. יוסי, קח את הוודקה, יוסי, קח את הוודקה, זה יסדר אותך. יוסי, קח. חביבי, הבחור ווינר. חבר'ה, הבחור ווינר. יוסי, הנכס הכי גדול בסדר. חבר'ה, הבחור ווינר. הוא זכה בכרטיס טיסה לעזה. אנחנו נטיס אותו מחר בבוקר בעזרת השם. אה? אני 16 בנושא כפולה.